אני רוצה לנסות לדבר על נושא שלעניות הבנתי נוגע לדרך החשיבה, לדרך הדיבור, השיח בישיבה, ובכלל שיח פנימי בעולם התורה ובכלל. בשביל זה אני רוצה לפתוח את הגמרא בחגיגה, פרק שני של מסכת חגיגה, כידוע, דן במשנה הראשונה בנושאים ברומו של עולם, כן? אין דורשים בעריות בשלושה, ולא מעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. אני אחזור למשנה ולגמרא עוד רגע. אני רוצה קודם כל, אולי סיפור קצר, הבאתי פה מסכת חגיגה, אפשר להעביר למי שרוצה, יש כמה גמרות פה. מסופר שהבעל שם טוב הסתובב פעם אחת, ופתאום הבעל שם טוב פוגש שד, ורואה את השד הזה מסתובב עם ספר. מה יעשה יהודי שרואה מישהו עם ספר? מה, אפשר לראות את הספר? רצה לראות את הספר, הסתכל בספר, אמר לו, של מי הספר? אמר לו, שלך. אמר לו, שלי? מה שלי? פתח, הסתכל, ראה ששום דבר לא מה שהוא אמר. טוב, חזר לבני החבורה, בשם טוב, ואמר, טוב, רבו יסי, תקשיבו, אני רוצה להבין מה קרה פה. כינס את כולם ואמר, מי כתב את מה שדיברתי, את כל הדברים שדיברתי? אז מישהו אמר שהוא כתב את הכל. אז הבעל שם טוב אמר, שום דבר מה שכתבת זה לא כתבת שום דבר שאמרתי. בסדר? למרות שהוא כתב את כל מה שהוא אמר. הסיפור הזה, אני חושב, הוא סיפור יפה שממחיש טיפה, משהו שמתרחש בלימוד של רב ותלמיד, או לימוד של חברותה, לימוד בכלל, וכבר דיברנו על זה לא מעט בישיבה, רב בני דיבר על בכלל, על להוציא דברים החוצה, לפני לא הרבה זמן, בפתיחה של השיחה השבועית, של השיעור הכללי, סליחה, שככה מפיצים דברים החוצה, פתאום מוצאים אותם בפייסבוק או ביוטיוב, אז מה קורה כשמוצאים דברים שמתרחשים בפנים החוצה, וכמו שהזכרתי את הגמרא בסנהדרין, שרבי עמי גירש תלמיד מהישיבה שגילה משהו שאמרו בישיבה אחרי 22 שנה. כן? אז באמת אני רוצה ככה לנסות לחדד אולי טיפה את המחשבה שלי בנושא הזה. אני אעשה את זה אולי בעזרת הגמרא במסכת חגיגה. כשאחרי זה אולי ננסה לראות איפה הדברים גם רלוונטיים בצורה מאוד חזקה ללימוד הרגיל בישיבה או לשיח בישיבה בכלל. אז המשנה במסכת חגיגה, שבוודאי רבים מכם כבר יודעים בעל פה, אין דורשים בעריות בשלושה, ולא במעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. כל המסתכל בארבעה דברים, רטוי לו כאילו לא בא לעולם, מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור, וכל שלא חס על כבוד קונו, רטוי לו שלא בא לעולם. בסדר? משנה, אחת המשניות המופלאות בגמרא, בש"ס, כן? שבאמת ככה ממחישה אולי איזשהו פתח קטן לעולמם של חז"ל ולתפיסת העולם הנסתר. אפשר כמובן ברובד הפשט להבין את המשנה הזאת, שמה זה מעשה, מה זה עריות, מעשה בראשית, מעשה במרכבה? ברובד הכי פשוט. פסוקים, פסוקים מהתנ"ך, כן, תודה. אני מסכים, אבל בואו נחדד את זה. פרשת עריות, ויקרא, פרשת הבריאה, ספר בראשית, ומעשה מרכבה ביחזקאל. בסדר? זה אולי ברובד הכי פשוט, אבל כמובן שאנחנו מכירים כבר
את הפרשנויות היותר מפותחות של זה, וגם כמובן שייתכן שהמשנה עצמה לא התכוונה רק לפרשייה בפני עצמה, רק לפרשיות האלה בפני עצמה. אבל כבר אולי שאלה ראשונה ברובד הפשט, שאני חושב שחשוב לשים לב אליה, מה היחס בין עריות, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, שלושת הדברים האלה מתוך כל הדברים שבעולם, למה, מה היחס בין בין הנושאים האלה, בין הפרשיות האלה, בין העיסוקים האלו, שהגמרא, המשנה בעצם באה ומצמצמת את הלימוד בהם לאיזושהי חבורה קטנה, שמעבר לזה כבר אי אפשר לדבר, אי אפשר לפתוח את הפה ולהתחיל לדרוש. כן, מה הבעיה העמוקה פה? לכאורה, עריות זה תחום אחד, מעשה בראשית, מעשה מרכבה זה תחום אחר. כן, זה יותר עניינים אנושיים, וזה עניינים אלוקיים. נכון? זה החלוקה הכללית שהצעת. כן, רואי, מה התשובה הנכונה? אז באמת, ככה אולי באינטואיציה הייתי מחלק, אבל אולי בעיון קצת יותר מעמיק הייתי אומר אחרת. הייתי אומר שאולי עריות ומעשה בראשית זה תחום אחד, מעשה מרכבה זה תחום אחר. ומה המכנה המשותף בין עריות ומעשה בראשית? אני חושב שברמה הראשונית אפשר לשים לב שמעשה בראשית ופרשת העריות או עריות בכלל זה תחומים שנוגעים למה שקודם לקיום. נכון? פה זה לקיום של האדם הפרטי, ופה זה לקיומו של העולם בכלל. כן? יש איזשהו משהו דומה דווקא בראשיתיות הזאת, ואני חושב שזה גם קשור לסיפה של המשנה. כל מי שמסתכל בארבעה דברים, רטוי לו שלא בא לעולם. הנוסח זה רטוי, אם תח. כנראה הפירוש הפשוט זה רצוי או ראוי לו, אבל לא כמו שהגיעו לראוי. ואני חושב שברמה הכי, הכי פשוטה, למישהו יש חסידים צוחקים מזה, אני לא אמצא את זה, לא משנה. בספר חסידים צוחקים מזה, שליקטו שם סיפורים ודרשות של הרב מנחם פורמן, אז הרב מנחם, אני חושב שהוא אמר את זה לא פעם, שהיה איזה סיפור על איזה משוגע, אני כנראה לא מספר את הסיפור במדויק, כי מישהו יודע איפה זה מוזמן לפתוח ולהקריא, אבל שהיה איזה אדם קצת משוגע באזור ישיבת מרכז הרב, ותמיד היה מסתובב שם, ופעם אחת הוא צעק, השתולל, לא יודע, ביזה את עצמו, והרב מנחם ניסה ככה להרגיע אותו כדי שלא יבזה את עצמו. ואז היהודי הזה מסתכל עליו ואומר לו, מי נראה לך שאתה? מה נראה לך שאתה? מה, אתה לא יודע איך נולדת? הרב מנחם מספר שהוא חושב שזה מה שגרם לו להיות משוגע. שהוא הסתכל, הוא הסתכל בסודות האלה של מה למעלה, מה למטה, במידה מסוימת. כן? אז אני מציע את זה כאיזושהי פרשנות קצת אחרת, מה זה מעשה מרכבה, זה סיפור אחר. התניא מסביר מה זה מרכבה. נכון? טוב, אז אני ככה רק פתחתי טיפה במשנה, ואני רוצה עכשיו לנסות שנסתכל בקצרה על הסוגיית פתיחה, כשאני מדלג על החלק הראשון של סוגיית הפתיחה, שהיא עומד בפני עצמה, ואז הגמרא שואלת, אין דורשים בעריות בשלושה, מה הייתה מה? כן, מה הסיבה? למה אין דורשים בעריות בשלושה? אז הגמרא מציעה, תביא שלוש תשובות, שיתקשה על שתי הראשונות ותיתן את התשובה הסופית של רב אשי בסופה של הסוגיה. מבנה אולי יחסית קלאסי של סוגיית פתיחה, כן? הסתם הדגמרה מבנה את המערכה, ובסופו של דבר רב אשי נותן את תשובתו. אז התשובה הראשונה של הגמרה אומרת ככה, מה הייתה? מה אילמה משום דכתיב איש איש על כל שער בשרו, איש איש תרי שער בשרו חד, ואמר רחמנה, לא תקרבו לגלות ערווה. אוקיי? אז מי שעם גמרות פתוחות, אז בכלל מוזמנים, עדיין יש פה, יכולים להצביע ויעבירו לכם.
שכוח. אז הגמרא אומרת, מזה שכתוב בפסוק איש איש, שזה שניים, אל כל שער בשרו, זה אחד, ויוצא שלוש, ואמר רחמנה, לא תקרבו לגלות ערווה. בסדר, אז שמתם לב? אני אקריא פעם שלישית, כן? שיר קוראים פעמיים, גמרא שלוש. אין דורשים בעריות בשלושה, מה הייתה מה? אילמה משום דכתיב, איש איש אל כל שער בשרו, איש איש תרי שער בשרו חד, ואמר רחמנה, לא תקרבו לגלות ערווה. אז מאיפה לומדים שלא דורשים בעריות ביותר משלוש? תסבירו איך הדרשה עובדת. איש איש זה שניים, שער בשרו שלוש, אבל ואז מה? לא תקרבו לגלות ערווה. מה פשט הפסוק, על מה הוא מדבר? לא לעשות את המעשים האלה, אבל מה הגמרא בעצם אומרת? לא לדבר על זה, כי על לדרוש את זה, זה לגלות ערווה. נכון? פשט גמרא. הגמרא בעצם מה שהיא עושה זה שהיא אומרת שגילוי ערווה בעצם נלמד, מלמד על האיסור לדבר ולדרוש את הסיפור הזה, את הסוגיה הזאת. אדם? יש בעצם איזושהי השוואה בין מעשה העבירה לבין לימוד התורה שאמור ללמד אותנו איך לא לעבור את העבירה. בסדר? אבל בעצם במידה מסוימת יש איזושהי נקודת השוואה בין מי שמדבר על זה לבין מי שעובר על העבירה עצמה. בסדר? ממשיכה הגמרא ומקשה, אני מדלג על הקושיה ומציעה את התשובה הבאה. אלא מדכתיב ושמרתם את משמרתי, זה מופיע בסוף פרשת העריות. אתה זוכר את הפסוק בעל פה? כן, ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות ככל חוקות תועבות הגויים, אני לא זוכר בדיוק את הפסוק. ושמרתם תרי משמרתי חד, ואמר רחמנה לבלתי עשות מחוקות התועבות. בסדר, אז מה, שוב, מה הגמרא עושה לנו פה? כתוב ושמרתם שניים, כן, כי זה בלשון רבים, את משמרתי אחד, ובלתי עשות מחוקות התועבות. בסדר? אז בעצם יוצא לנו פה שלוש, ושוב, לבלתי עשות מחוקות התועבות. בסדר? אז כבר הבנתם איך הדרשה הקודמת עבדה, מה קורה פה שוב. אנחנו אמורים לשמור את משמרת השם, להיות חלק מאלו ששומרים את משמרת השם, אבל אם עברנו את המספר שלוש, מה קרה? לבלתי עשות מחוקות התועבות הגויים. בסדר? אותה תבנית, שבעצם חז"ל באים ולומדים ומשווים את מי שעוסק ביותר משלושה בתחום, הוא כבר הופך להיות חלק ממי שעושה את התועבה. בסדר? תראו, והגמרא דוחה גם את זה, ואז בסוף אלא אמר רבשי, מה אין דורשים בעריות בשלושה? אין דורשים בסתרי עריות. בסדר? אז לא דורשים בסודות של העריות. מה זה הסודות? רש"י, רח, תוספות ריד, מהרש"א, היינו שם, יש כמה הסברים שונים. בכל אופן, וזה סוד, אז אני לא אגלה לכם. מה הייתה מה? סברהו. בסדר, אז לא דורשים בסודות של פרשת העריות. למה? כי זה סברה. סברה פשוטה. מה הסברה הפשוטה? אומרת הגמרא, אני אתמצת את זה, אני לא אקרא את כל הגמרא. אם יותר משלושה יושבים, אז בעצם אחד כבר מאבד את זה, והוא לא לגמרי שם, ואז הוא יכול בעצם לא לשמוע בדיוק את ההלכה המדויקת, ואז הוא בעצם יתיר את האסור. בסדר? לכן לא דורשים בעריות יותר משלושה. מה הגמרא תקשה? בשלושה זה יכול לקרות? בכל התורה זה יכול לקרות. נכון? מה ההבדל בין עריות לבין שאר התורה? אז עונה הגמרא, ועריות וגזל נפשו מחמדתן ומתאווה להם יותר, כן? אז הגמרא אומרת, טוב, אז עריות וגזל, אז גם גזל. נכון? עונה הגמרא, עריות בין בפניו, בין שלא בפניו, נפי שיצרי, גזל בפניו נפי שיצרי, שלא בפניו לא נפי שיצרי. בסדר? אז הגמרא בעצם אומרת,
בגלל שעריות זה משהו שנפשו של אדם נמשכת עליהן גם שלא בפניו, גם כשהוא יושב בבית המדרש וכו', לכן בעצם האיסור הוא יותר גורף ויותר חזק, ולכן הם דורשים בעריות בשלושה, וזאת מסקנת הגמרא. בסדר? קודם כל, כמובן שאנחנו לא מתעלמים מזה מהרישה של הסוגיה, גם אם שתי הראיות הראשונות נדחו בתור ראיות דרשות מוצקות מהתורה, לא לחינם הסוגיה הביאה אותם, בסדר? ואני רוצה קודם לשאול, ומישהו רוצה אולי קצת לנסות לחדד מה האופי של הדרשות האלה, או שלושת הדרשות האלה, ההסברים האלה, למה לא דורשים בעריות בשלושה? להסבר של רב אשי בסוף, נכון? שבעצם, ואני חושב שזה מאוד נכון, העיסוק בעריות באופן מסוים הוא בעצם מעורר עוד יותר, באמת זה יצר שהרבה יותר קשור לכוח הדמיון, הרבה יותר מאשר יצר הגזל, ובעצם זה מה שמעורר דווקא את היצר עצמו, ובניגוד לתנועה שהיינו רוצים לעורר באופן הפוך. ושוב, הסכנה תהיה דווקא בשלושה, שבעצם יש לאדם איזשהו יצר הרבה יותר חזק, וזה גם מה שמעורר אצלו דחף להתיר בצורה עוד יותר גדולה. שלום צדיק מדבר על זה הרבה כידוע בסגנונו הוא, ואני חושב שיש דרשה מופלאה הרי שהגמרא אומרת שלא עבדו ישראל עבודה זרה אלא להתיר להם את העריות. אם אני לא טועה, זה הציטוט ככה, שהגמרא אומרת שלא עבדו ישראל עבודה זרה אלא להתיר להם עריות. כן, זה נשמע, כן? אז זה באמת, זה דבר מופלא, שכאילו למה לעבוד עבודה זרה? כי אז בעבודה זרה אפשר, וכל זה רק בשביל להתיר עריות. תראו עד כמה זה פועל על הפסיכולוגיה של האדם בתפיסה של חז"ל. טוב, אני חושב שבאמת הדברים שאמרתם הם מאוד חזקים, אני אמשיך את הכיוון שמיכאל התחיל לפתוח, שבאמת יש איזשהו רובד מאוד חזק של קישור בין סודות התורה לבין בכלל, בין האינטימיות שיש בגילוי עריות, כן? הקשר האינטימי הזה הוא משהו שמאפיין באופן מאוד חזק לימוד תורה וקשר של אישות. כמערכות יחסים שנוגעות ברבדים הכי עמוקים של האישיות של האדם, כן? ובאמת זכור לי, אני לא יודע מאיפה זכור לי, חיפשתי, לא מצאתי, אם מישהו ידע אני אשמח, אבל זכור לי איזושהי אמירה מברסלב שמי שמלמד תלמיד שאינו אגון זה בחינת ניאוף. מצאתי את זה לגבי צדקה, אבל אני לא יודע, זכור לי גם לגבי לימוד תורה. ובאמת אני חושב שזה קודם כל מה שמתרחש כאן בגמרא. בעצם הגמרא באה ואומרת, כינון של יחסי רב ותלמיד, יחסי דרישה, דיבור של תורה, בעצם יש בו רובד עומק של גילוי נסתר ושל אינטימיות, שברגע שזה משהו שפורץ את הגבולות של השיח הבריא והמתוקן והנכון והמדויק והאינטימי, אז זה הופך להיות ממש הפוך, זה הופך להיות גילוי עריות. אני אגיד עוד איזושהי רמה שאני חושב שאפשר לראות הרבה פעמים, דווקא הדיבור הרבה פעמים מספק ככה באיזשהו שבריר של בחינה, כן? לא, זה לא זה לגמרי, אבל הוא מספק באיזושהי בחינה את היצר, כן? הרבה פעמים כשהבן אדם לא יכול לעשות משהו, אז הוא מדבר עליו, כן? ואפילו כשזה באיזושהי רמה דיבור של קדושה, אז בעצם יש איזושהי סובלימציה, איזושהי התמרה, איזשהו עידון של הדברים, שאנחנו באים ומתעסקים בנושאים, גם אם זה עיסוק גבוה, כן? אבל זה, ככה אנחנו בעצם באיזושהי מידה מסוימת מתמודדים עם איזשהו כוח באישיות שלנו או ביצרים שלנו וכו'. ואני חושב שמהבחינה הזאת יכול להיות שהרבה פעמים דיבור לא מדויק, דיבור שהוא לא בקדושה, גם אם הוא לכאורה בתוך ענייני תורה, אז בעצם הופך להיות, אני לא מדבר פה דווקא על עיסוק בפרשת העריות או בענייני העריות בכלל, אני מדבר בכלל
כשאנחנו לומדים תורה הרבה פעמים, מה שקורה זה שאנחנו באים ומתמודדים עם כל מיני רבדים נמוכים שלנו, עם כל מיני עולמות לא מבוררים שלנו, ואנחנו מרוממים אותם על ידי התורה. בסדר? אבל מצד שני, הרבה פעמים, אם אנחנו לא נהיה מדויקים בדיבור, בלימוד, באיך שאנחנו מתנסחים, עם מי שאנחנו מדברים, אל מי אנחנו מדברים, אז אנחנו בעצם יוצרים הרבה פעמים איזשהו בחינה של דווקא לתת כוח למקום הלא מבורר ולמקום השלילי. ואני חושב שזה בעצם השלב הבא של אם זאת הפתיחה שאיתה הגמרא באה ומנסה להבין מה קורה פה במשנה, ולכאורה היינו יכולים לחשוב, טוב, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, אלה העניינים העמוקים, לעומת זאת הראיות, בעצם אנחנו רואים שהגמרא בוחרת דווקא להדגיש לנו את החומרה ואת העומק ואת הנוקבות שיש דווקא בעיסוק בפרשת העריות. ובעצם פרשת העריות הופכת להיות דווקא היא איזשהו דגם מסוים ללימוד מעשה בראשית ומעשה מרכבה. בסדר? ואני חושב שאולי הצד הנוסף שעולה, לי עלה באופן אישי מהלימוד הזה, זה אם כמו שאמרתי, כשאנחנו מדברים על מיניות בצורה לא מתוקנת או כל מיני, זה הרבה פעמים דווקא בא ומהווה איזשהו תחליף או איזשהו עידון, אז אני חושב שזה גם מה שקורה לנו הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא. אנחנו מדברים על סודות התורה, מדברים על כשאנחנו מדברים על מעשה בראשית, מעשה מרכבה וכולי וכולי, זה הרבה פעמים יכול להיות איזשהו תחליף ללהיות שמה, כן? הרבה פעמים אני מרגיש שאם התפילה לא נראית הרבה יותר טובה אחרי לימוד תורה, אז הלימוד תורה היה בעצם איזשהו משהו שהחליף את חוויית הקשר עם הקדוש ברוך הוא. כן? הרבה פעמים אם הלימוד תורה הוא רק איזשהו עידון של איזשהו רגש אמיתי פנימי שהייתי יכול לתת לו ביטוי, אבל במקום זה אני מעדיף לדבר על זה, כן? לדבר על זה בסיסמאות, לדבר על זה באוויר. ואני באמת חושב שמהבחינה הזאת הגמרא פה בחגיגה באמת דוחפת את האדם לשים לב גם לקשרים שהוא יוצר בתוך הלימוד שלו, עם מי הוא מדבר ואיך הוא מדבר ועם כמה אנשים הוא מדבר, באיזה פורום, ושהדברים לא נשארים ריקים. אבל זה לא רק באינטראקציה של האדם עם חברו ועם החברותה שלו, אלא בעצם ברובד עמוק זה משליך גם על הקשר של האדם עם הקדוש ברוך הוא. כלומר, שבאמת נצליח בעזרת השם לראות שהלימוד תורה הוא לא תחליף, בסדר? והוא לא התמרה מסוימת, הוא לא איזשהו עידון למפגש האמיתי עם הקדוש ברוך הוא. ובעצם מבחינה הזאת, כל שלא חס על כבוד קונו, רטוי לו שלא בא לעולם, יכול להיות באמת הסגירה האולטימטיבית פה למשנה. אבל אני לא בא להגיד את זה כדי להגיד לא ללמוד, לא, אפילו לא בא להגיד לכל הדורשים פה במעשה מרכבה, לא לדרוש במעשה מרכבה. מה אתה מחייך? אבל אני באמת חושב שיש פה איזושהי קריאה לשים לב לזה שהלימוד תורה שלנו הוא גם מייצר את הרגישות הראויה לקשר עם הקדוש ברוך הוא.